ואם אתה מכיל את שני הפכים, בוא עכשיו, אם אתה מראש ניגש לארוחה, גם אם הוא שרוצה לאכול וגם אם הוא שלא רוצה לאכול, אז אין לך איסורי מצפון. תשלם. תסביר לי את זה יותר, דוגמה, אתה בא, דוגמה שאתה עושה עם איזשהו איזה דין. לי נגיד, אין איסורי מצפון אף פעם, לדוגמה. זאת אומרת, מה זאת אומרת, אין לי איסורי מצפון אף פעם? יש לי כל הזמן איסורי מצפון. כל פעולה שאני עושה, אני מתייסר בתוכי שהיא לא מושלמת. אבל מעבר לזה, אין לי איסורי מצפון. לא משנה שאני אעשה משהו מסוים, יהיה לי יותר איסורי מצפון מאשר משהו אחר, אתה מבין? אני באופן רצוף, כל מה שאני עושה, אני רואה את היתרון בחיסרון שלו, וזהו. ובזה נגמר הדיון. לא, אני רואה את החיסרון והיתרון בכל דבר. כל דבר שאני עושה, יש לי איסורי מצפון, למה אני עושה אותו, יכולתי לעשות יותר טוב. כי בכל דבר יש חיסרון. אבל לא משנה מה אני אעשה, לא יקרה שאחר כך איזה חבל למה עשיתי. מה חבל למה עשיתי? יש בזה יתרון בכלל. זה חיסרון. נכון, אבל זה אני כבר יודע מראש, אבל אני כבר יודע מראש שיש חיסרון. אני בערך יודע שיש כאילו, אני חווה את זה כמוך, אבל חווה את זה, שכל דבר יש יתרון ויש חיסרון, בסדר? אתה מדבר באופן כללי, שאתה מוציא את המילים מהפה, שאתה מדבר, שאתה קם והולך לשתות, אתה חווה את החיסרון שיש בפעולה. אתה אומר שאתה יודע שבכל דבר חיסרון יתרון. אני אומר, האם בכל פעולה? בכל פעולה. לא, לא, לא. עכשיו טלפון מצלצל, אתה עונה, אתה מרים. כשאתה עונה, כשאתה מושיט את היד, אתה קולט את החיסרון או אתה קולט רק את היתרון? תקשיב, אתה עכשיו הטלפון מצלצל. בא לך מחשבה אומרת, תענה לטלפון. אוקיי, עכשיו אתה, למה אתה עונה? כי אתה אומר שזה טוב, אני מניענה. האם כשהמחשבה אומרת לך, תקשיב, תענה, זה יהיה יותר טוב אם תענה, האם גם יש לך את המחשבה, תקשיב, אל תענה, זה יהיה גרוע אם תענה? כשאתה הולך לאכול, יש לך, המחשבה אומרת לך, תקשיב, לך תאכל, זה יהיה טוב אם תאכל, שלא תהיה רעב, נכון? האם בו זמנית יש לך מחשבה שאומרת, תקשיב, אל תלך לאכול, זה יהיה גרוע אם תאכל, שיהיה רעב יותר טוב. יש לך, בו זמנית. לא. מגרה לך אף, אתה עושה ככה. תוך כדי שאתה, עכשיו נגיד מגרה לך אף, אתה עושה ככה. עכשיו, לפני שאתה עושה ככה, עוברת לך מחשבה, תקשיב, תגרד, יהיה יותר טוב. לא, יש לפעמים משהו כאלה, מה אני כאילו, אני רואה, מה, אני עבד של התחושות שלי, כאילו, כמו של התחושות שלי. רגע, אבל זה נושא אחר. אתה אמרת שאתה יודע שבכל דבר יש לי סמן ויתרון. עכשיו, אני נותן דוגמה. נגיד שמגרד לך הראש, עכשיו, נגיד פתאום אתה מרגיש מגרד לך הראש, אז עוברת מחשבה, תקשיב, מגרד הראש, אם הוא לא יגרד, יהיה יותר טוב, לך תגרד אותו. עכשיו, האם לפני שאתה עושה את זה, האם עוברת לך מחשבה, תקשיב, מגרד הראש, טוב מאוד שהוא מגרד, אל תעיז לגרד אותו. תבין, אתה כבר רואה את החיסרון שבדבר לפני שאתה עושה את הפעולה. אתה כאילו יוצא מהמקום השווה, שאתה רואה את היתרון, את החיסרון, אתה עושה את זה. לכן, יש לך איסורי מצפון. מתי יש איסורי מצפון? שאתה מגלה אחר כך את החיסרון. מה זה איסורי מצפון? שאחרי שעשית את הפעולה, אתה כל יצא אחרי. כל פעולה שאני אעשה והכל פיפ שאני אעשה, אם אני כאילו אסתכל עליו, אז אני יכול למצוא את היתרונות שלו ואת החסרונות שלו. סבב, ולגיד שאני אשלם. שתיים, מה, לשתות, אני יכול כאילו, כן, דרך, פחות או יותר. תקשיב, אני אפילו שאני מדבר איתך, שאני מוציא את המילים מהפה, אפילו שאני נושם אוויר, נושם, גם אני מוציא את האוויר, גם מכניס את האוויר, אני חווה מה החיסרון שיש בזה. זה לא רק יתרון. יש גם חיסרון, בכל דבר יש גם חיסרון. עכשיו, אני לא רק יודע שבכל דבר יש חיסרון ויתרון, לא, לא. ביום יום, בפעולה, שאני מבריג את הבורג, אני מבין מה החיסרון בזה שאני מבריג את הבורג. כל דבר. מה החיסרון בזה שעקב ירמת את היד? מה היתרון בזה שרמתי את היד? אני אסביר לך, אני אתן לך את התשובה. אני אתן לך את התשובה, תקשיב. יש שני סוגי דברים. יש דברים שאני מודע, שאני עושה אותם בגלל היתרון, ויש דברים שקורים מעצמם. עכשיו, אם אני עושה דבר מעצמו, נגיד לדוגמה, הרגל זזה, לא הקשבתי, נגיד לדוגמה, נגיד סתם החלפתי רגליים, נגיד, אוקיי? עכשיו, השאלה אם לפני כן חשבתי על זה. אם לפני כן חשבתי על זה ואמרתי, תעשה כי יש יתרון, זאת אומרת שבטוח חשבתי שיש גם חיסרון. תבין, עכשיו, נגיד שעשיתי ככה... זאת אומרת, אתה כולו הלא מודעות שאתה עושה. לא, לא, אבל... אתה לא מדבר עם זה. אבל אז גם לא יכול להיות לך איסורי מצפון. כי אתה לא ראית שעשית את זה בכלל. רגע, אם היום... אתה לא יודעת בכלל שעשית את זה. נגיד, הפכתי באף הפיים. לא תכננתי, טוב, בוא נעפף, אתה... לא, אני לא יכול להרוג מישהו בטעות, בחוסר כאילו, נעה, טעות לא שם לב, הוא מרג עם מישהו אחר, יש לו איסורי מצפון. לא, כי הוא גילה שזה הוא. כן. בסדר, אבל כשהוא מגלה שזה הוא יכול גם להגיד שאין לו איסורי מצפון, זה טוב שהרמתי אותו. אם אתה מצליח לראות את ההיפוכים. עכשיו, בוא ניתן דוגמה. נגיד שאני ממחיש לך עם הידיים, נגיד. עכשיו, יש לזה יתרון, למה? כי אתה מבין יותר טוב, נכון? יש לזה גם חיסרון, כי אתה מבין יותר טוב. אני, כל מחשבה שיש... מה היתרון שעשית עכשיו ככה? מה היתרון ומה החיסרון שזה? אז תשלום, אז אני מסביר לך עוד פעם.
נגיד שעכשיו אני עשיתי ככה, עכשיו תקשיב, יש דברים שאני עושה אינסטינקטיבית. כן. לא, עשית עכשיו במודע, אז תקח, לא? באופן מודע. לא, אתה לא יודע, עשיתי באופן מודע. זה לא באופן מתוכנן, זה לא כמו אתה הולך לאכול, לפעולה. אבל בוא נגיד שאני עושה לך ככה, נגיד תמתין. עכשיו, מה היתרון? שכשאני עושה ככה, נגיד שיותר קל לי לתקשר איתך. מה החיסרון? שיותר קל לי לתקשר איתך. אולי יש בזה גם חיסרון. כאילו, אם אתה תצליח לראות עד הסוף, תראה, אתה יש לך... יש לך בחיים, נגיד, 1,000 סיטואציות, ומתוכם 500, אתה יכול להבין שיש יתרון וחיסרון. 250, אתה יש לך ספק אם זה חיסרון או יתרון, ו-125, אתה בטוח שזה חיסרון, 125, אתה בטוח שזה יתרון. עכשיו, מה שתוקע אותך בלהגיע לאחד, זה דברים שאתה בטוח. יש דברים שאתה בטוח שזה טוב, או בטוח שזה רע. עכשיו, אם אתה תצליח פעם אחת לראות ששום דבר אתה לא בטוח שזה טוב או רע, אז תמיד אתה בשנייה אחת תוכל למצוא את החיסרון והיתרון שבכל דבר. מה, אני אקרא מצליח. עוד הפעם, ברגע של האינטרס שלי, כאילו המיידי, סתם דוגמה, יש כאילו אני רואה שני רמות. בכללי, אני מבין שאין שום דבר שיש לו יתרון החיסרון, זה יפה, זה מכוער, זה טוב, זה רע. אתה מבין כשאתה מסתכל על זה, אבל אתה לא מבין בדיפול שלך. בדיפול לא, בדיפול אני עושה פעולות. פועל אוטומטית. כן, השאלה מה קורה לך בראש כשאתה פועל. אני אתן לך דוגמה. אתה, נגיד, ברור לך שאתה לא רוצה כאב. כשאתה פועל 24 שעות, תמיד רץ לך פרוסס שאומר, זהר שלא תיפגע, זהר שלא תיפגע, זהר שלא תיפגע, נכון? יש לך פרוסס כזה שרץ, תהליך כזה, מחשבה שאומרת, זהר שלא ייפול. עכשיו, אני אומר לי, יש עוד פרוסס שאומר, זהר שלא לא תיפגע. יש גם טוב שתיפגע. אתם יודעים, גם את שניהם יש. לא הבנתי. אני אסביר לך עוד פעם. מה זה זהר שלא תיפגע? אמרתי, תיזהר שלא לא תיפגע. תקשיב, אתה גם צריך להיפגע, כי אם רק לא תיפגע זה לא יהיה טוב. אתה מבין?